אומר הרמק, שביעית, הכנסת קלה לחופה. החסד השביעי שעושה אדם עם החבר שלו, זה להכניס קלה, לזכות להכניס קלה לחופתה. ואיך זה קשור לקדוש ברוך הוא? איך אנחנו משליחים מזה לדברים שאנחנו יכולים לעשות עם הקדוש ברוך הוא? ודוגמת זה בספירות העליונות, הוא להכניס את הקלה, הקלה היא נקראת המלכות, שזה המלכות, ולזווג אותה ביחד עם מידת התפארת. תפארת ומלכות. ובזה נכללים כל צורכי הייחוד. ועל ידי שמייחד את המלכות עם התפארת, הוא גורם שיש ייחוד מלא בכל הספירות, ואיך עושים את זה בשפה יותר פשוטה? זה נעשה על ידי התפילה, התפילה של הבן אדם. שכל התפילות והייחודים זה סוד הכנסת קלה לחופה, ועיקר בסוד התפילה, מכמה מדרגות אומר הרמק זו אחר זו. זאת אומרת, שבשביל להגיע לייחוד הזה, של לייחד את מידת המלכות עם מידת התפארת, צריך לעלות דרגה אחרי דרגה בתפילה. צריך פשוט להתקדם דרגה אחרי דרגה בתפילה. זאת אומרת, מה זה להתקדם דרגה אחרי דרגה? להתפלל לפי הסדר שרבותינו סידרו לנו בתפילה. התפילה היא מסודרת לא ככה כי היא באה לנו, אלא רבותינו סידרו לנו סדר מסוים. קודם כל קורבנות. קוראים תחילה את הפרשה של הקורבנות. לאחר מכן יש לנו זמירות, שזה הפסוקי דזמרה. תפילה מיושב, שבה יש את קריאת שמע והברכות שלה, ואחר כך תפילה מעומד, שזה הייחוד. בשאר התיקונים שבאים אחריהם, מה בא אחרי התפילת 18? נפילת אפיים. מה זה נפילת אפיים? זה למסור נפש על השם. לדוד אליך השם נפשי אשא. מוסרים את הנפש למות על קדושת השם. זה הספרדים קוראים את המזמור הזה. בשאר התפילה, כל מה שנשאר מהתפילה, הכל גמילות חסד אל החתן והקלה לפקח על צורכיהם ותיקוני זיווגם. שימו לב שהתפילה היא בנויה בצורת פירמידה. מה זאת אומרת פירמידה? פירמידה היא בנויה ככה כמו משולש, השיא שלה הוא נמצא בנקודה למעלה. שיא, הנקודה שבשיא של התפילה, היא נמצאת תפילת 18. אבל בן אדם לא יכול לבוא ומיד להתפלל תפילת 18. זה לקפוץ ישר לקומה 10. אז מה עשו רבותינו? הם תקנו לנו. בוא תתחיל מעולם המעשה. לאחר מכן יש בריאה, יצירה, עשייה, יש אצילות. אתה לא יכול לקפוץ ישר למעלה, אלא תתחיל מלמטה. תתחיל קודם כל עם עבודת הקורבנות. לאחר מכן תתקדם ותמשיך לזמירות. זמירות היו לי חוקיך. ולאחר הזמירות תתקדם כבר לייחוד השם. ייחוד השם זה קריאת שמע. זה קריאת השמע. זה אומר, קורא לזה הרמק, זה ייחוד השם בישיבה. זה על ידי קריאת שמע. לאחר מכן ייחוד השם בעמידה זה תפילת העמידה. אם כן, אנחנו מגיעים אליה במדרגות. וגם שסיימת להתפלל תפילת 18 שיש בת הכל, אתה לא יכול לצאת מיד וליפול החוצה. אתה נמצא על הגובה, אתה נמצא בקומה 10, תזכור. איך יורדים ל-10? יורדים לאט לאט. ולכן מיד אחרי עבודת מיד אחרי התפילה, אנחנו קוראים תחנו נפילת אפיים, אשרי יושבי ביתך, מזמור של יום, עוד פעם קורבנות, ועלינו לשבח. זה הסדר של התפילה. לכן הרמ"א כותב, זה בדיוק העניין של הכנסת הקלה לחופה. איך מכניסים? על ידי הסדר של התפילה. תתפלל את התפילה כסדר, שלא תהיה לך מבולגנת. אם אתה תתפלל את התפילה כמו שצריך, אז בעזרת השם זה יתקבל לרצון לפני השם יתברך. ככה אתה תוכל לבקש בדיוק את מה שצריך. אתה לא יכול ישר לקפוץ לכיתה י', אתה צריך להתחיל כיתה א' לפני זה. לכן, זה מה שאומר הרמק, וזה סוד הכנסת הקלה לחופה. היא רצון שנתחזק בתפילה, כי זה דבר חשוב מאוד.